אוקיי, אנחנו מוכנים. נהגים מאחורי הקווים, טייסים, מוכנים. אנחנו מתחילים בעוד 3, 2, 1, גו! דיבאג, כבר עם ניסיון באוטונומי להרים גיר לעבר ספינת האוויר שלהם. האם מספיקים? כן! 60 נקודות! דיבאג כבר בדרך לצד השני של המגרש לאסוף גיר. גלילאו מתכווננים על ספינת האוויר שלהם. הגיר בדרך למעלה והוא נופל. אימפריוס אוספים גיר והם גם בדרך חזרה. רוטור אחד מסתובב בכל צד. אורביט בדרך לפידר לאסוף גיר, גם גלילאו נמצאים שם. אימפריוס מניחים גיר ולמעלה הוא בדרך לספינת האוויר, הוא בספינת האוויר. שני רוטורים כבר לברית האדומה. אורביט מתכווננים על ספינת האוויר בצד הכחול. יש לנו את גלילאו ודיבאג. גלילאו מקבלים המון הגנה מאימפריוס. הם מצליחים להשתחרר, מגיעים לפידר ואוספים גיר, הם בדרך חזרה. דיבאג בדרך חזרה. אימפריוס מנסים להגיע מספיק קרוב לפידר בשביל לאסוף גיר. הם נתקעים בכל הכדורים שנמצאים שם, שנפלו מההופר הקרוב. גלילאו ליד ספינת האוויר הכחולה. האם זה יגיע למעלה? לא, זה נופל. בוא נראה אם הצליחו שוב ומנסים. דיבאג כבר מחכים בשביל להתחיל להתעלות ברגע שיהיה ניתן. 30 שניות אפשר להתחיל להתעלות. יש לנו ניסיונות יריעה של גלילאו. הם בפנים, הם בפנים, הם בפנים. איזה סשן מוצלח. 23 נקודות יתרון לברית הכחולה, 22 נקודות יתרון, עוד 10 שניות. דיבאג למעלה, בצד השני, גם אורביט למעלה, גם אימפריוס למעלה. האם גם גרינפליס מגיעים למעלה? 3 רובוטים בצד האדום למעלה, זה נראה מבטיח עבור ניצחון. שימו לב, כבר יש לנו תוצאה, שימו לב, הנה אימא. זה נראה כמו ניצחון אדום עם 3 רובוטים למעלה. כן, יש לנו ניצחון אדום. 243 נקודות לברית האדומה.